עד 120! לא, אתם לא חוגגים לי יום הולדת. היי, אני ברוך, דג הזהב של אגף בכיר למידה ורווחה ארגונית. ואלו 120 הדקות השבועיות שלנו להשקיע בלמידה עצמית במהלך שעות העבודה. מדוע חשוב שנלמד כל הזמן? כי ידע הוא כוח, שנותן לנו את היכולת לדוג הזדמנויות חדשות ולשחות במים עמוקים של ידע מקצועי. איך נלמד? בכל אמצעי דיגיטלי שזמין לנו. המטרה היא למידה אפקטיבית, במנות קטנות, בזוגות, בקבוצות, ואפילו בזמן העבודה מהבית. טיפ זהב, תפתחו יומנים ותנעצו זמן קבוע ללמידה. כך תרכשו ידע וכלים שיסייעו לכם לייעל תהליכים. תקבלו בוסט של מוטיבציה בעבודה, תתפתחו ותתקדמו במקום העבודה. אל תשמרו את הידע שלכם כמו דג זהב בקערה קטנה, תשתפו אותו עם חברי הצוות כדי לשחות רחוק יחד. כל דקת למידה היא חשובה, ויש לכם 120 כאלו. את התכנים ללמידה תגבשו ביחד ובאישור הממונה הישיר ובתיאום עם יחידת הלמידה הארגונית. ואל תשכחו לדווח למידה במערכת הנוכחות בקוד למידה עצמית. ואתם, המנהלים והמנהלות, עודדו את עובדיכם להעמיק וללמוד. הגדירו להם יעדים ללמידה ועקבו אחר תוצאות הלמידה. כי המעורבות שלכם תשפיע על הלמידה והביצועים של העובדים שלכם. עובדים יקרים, מבולבלים? יחידת הלמידה הארגונית במשרד פה בשבילכם. שימו לב, הסמכות לאשר או לא לאשר לימודים במסגרת זאת היא של המשרד. אז קדימה, צאו ללמוד ותגשימו את משאלותיכם המקצועיות.